שלום חברים, היום נפתח כוכב ובוא נראה מה יש לנו בכוכב. אגדים! וואו! ומה קיבלנו באגדים? משמע פעם. אוף, עוד פעם את זה. יאללה, עכשיו נשחק. אוקיי, קיבלתי את זה. יאללה, בואו נתחיל לשחק. בואו נתחיל לשחק. יאללה בלגן. עכשיו אני בוחר משחק שנשחק בו. היום נשחק סולו. נשחק סולו. דבר ראשון שאתם צריכים לדעת על סולו, תבחרו קודם כל רק את השלוש משתתפים, ככה אתם יכולים לקבל, ככה תנצחו יותר טוב, ככה תנצחו יותר מהר, ואז תקבלו יותר כוכבים ותגיעו לרמה 2 וגם תשחקו 10 משחקים לפחות במשחק הזה, רק בזה. וגם אתם יכולים לנצח כל מי שאתם רוצים, כל מי שאתם רוצים. עדיף שתשחקו עם 3, רק עם 3 שותפים עדיף. וגם אני ממליץ על הבחור, על הבחור הזה, וגם אני מעדיף לשבור יותר חברות, אני ממליץ. תסתכלו בבקשה, אני יכול לשבור כל מי שבא לי, כל מי שבא לי, ורק שתקשיבו לי, אני תותח בבוי.